מאמר העיקרין לרמח"ל, פרק בגאולה. אחד מהשלושה עשר עיקרין, זה שאנחנו מאמינים באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שיתמהמה, עם כל זה אחכה לו בכל עת שיבוא. הנה מבחר המין האנושי הוא ישראל, והוא עם המעוטדים לדבקות בו יתברך, וראוי להם שיהיו מעוטרים בעיטורי קדושה גדולה, ותהיה שכינתו יתברך שורה עליהם, ומתדבקת בם, שישתלמו בזה עד שיזכו לטובה האמיתית. מבחר המין האנושי הוא ישראל. כידוע, כי יעקב בחר לו יה, ישראל לסגולתו. עם ישראל זה עם סגולה של הקדוש ברוך הוא, והוא מבחר המין האנושי. מבחר המין האנושי, הכוונה, נבחר על ידי השם יתברך ליהודים שיועדו לו. ולמה? זה לא עלו בגורל, אלא פשוט אביהם של ישראל, שזה אברהם אבינו, הלך ופרסם והפיץ שמו יתברך בעולם, ולכן הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שממנו יצא עם, שהעם הזה יהיו קשורים אליו יתברך. זאת אומרת, אין כאן איזושהי זכייה של משהו, מה שנקרא, בלי כוונת מכוון, אלא יש כאן ייעוד בגלל מטרה מסוימת שאבינו הראשון עשה, איזושהי תכלית מסוימת שהוא הלך ועבד כל חייו למענה, וכיוון שכך הקדוש ברוך הוא נתן לו וזיכה אותו שמבניו יצאו הזרע שממנו יהיה התיקון והשלמות הגמור. הוא אומר, העם האנושי נקרא מבחר המין האנושי, עם ישראל, והוא עם המעוטדים לדבקות בו יתברך, וממילא הדבקות המושלמת והשם יתברך תהיה רק לעם ישראל, כמו שאמרנו, הם התחילו להפיץ את שמו יתברך בעולם, ובעצם ליצור את הדבקות של כל העולם בו יתברך. אז העתיד למי צופן דבקות מושלמת? למי שהתחיל את המלאכה. מי זה? זה עם ישראל. הוא מזכיר פה מבחר המין האנושי, מובא בגמרא במסכת גיטין, כדומני. כן, גמרא מסכת גיטין אומרת, מספרת על רבי יוחנן בן זכאי, שראה את אותה ריבה שהייתה מלקטת שעורים מבין גללי בהמתם של ערביים. והגמרא אומרת שכשהוא ראה את זה, אמר, אשריכם ישראל, שכשהם עולים, עולים עד למרום, וכשהם יורדים, יורדים עד אפר. וכולם תמהים, מה זה אשריכם ישראל? מלך שהם עולים, עולים עד למרום, אני מבין, יש פה אשריכם. אבל כשהם יורדים, יורדים עד האפר, איזה אשריכם זה? זה אוי לכם. למה זה נקרא אשריכם? ובאמת אנחנו רואים את ההגדרה הזאת שהיא מדויקת מאוד גם היום. אתה יכול לראות ישראל עזין שבאומות. כשהם עולים, תחפש צדיקים, אין באף אומה צדיקים כמו שיש בעם ישראל. מצד שני, כשהם יורדים, אתה רואה, יורדים עד אפר לצערים. יש מספיק מקומות בעולם שאין כניסה בהם לישראלים. למה? השם הטוב שהישראלים עשו לעצמם. כשהם יורדים, יורדים עד אפר. ואתה רואה שישראל מספר אחת בעולם בעבריינות של בני נוער. כשהם יורדים, יורדים עד אפר. טוב, כשהם עולים אשריכם, אבל למה כשהם יורדים אשריכם? אז מסביר הרב מבריסק, פעם דיברנו על זה בעריכות, אני רק בדרך אגב, אז אני אזכיר את זה בקצרה. אומר הרב מבריסק שבעצם רבי יוחנן בן זכאי היה לו שאלה, היה לו חקירה, האם עם ישראל זה מין בפני עצמו, זה סוג בפני עצמו, או שעם ישראל זה כמו כלל מין המין האנושי, זה כמו גוי, רק גוי עם תוספת מצוות. יש גוי עם שבע מצוות, עם ישראל יש להם עוד תוספת של תרום מצוות. איך נפשוט את השאלה הזאת? אז הוא אומר, תראה, אם אתה מתבונן, יש בטבע ברור מינים מחולקים, יש דומם, יש צומח, יש חי, יש מדבר. בוא ניקח לדוגמה את ההבדל בין הדוגמה החי לבין הצומח. החי והצומח זה שני מינים שונים, או שחי זה צומח משודרג? ודאי שזה שני מינים שונים. איך אני יודע? אם יש לי דבר שהוא כמו הדבר השני, רק יותר משוכלל ממנו, אם תוריד לו את השכלול, הוא יחזור להיות כמו הדבר הראשון. הוא דומה לו,
רק הוא משוכלל קצת יותר. תוריד לו את המעלה, יחזור להיות כמו הקודם לו. אבל לעומת זאת, אם זה דבר שהוא מין אחר, תוריד לו את המעלה שלו, הוא לא יחזור להיות כמו מין תחתיו, אלא יתבטא לגמרי מכל מעלתו, והוא יהיה הרבה יותר נמוך גם ממין שתחתיו. לדוגמה, כך בעל החיים. אם תקרא בעל חיים, אתה יכול להגיד, תשמע, זה צומח, יש לו יותר מכוח הצמח, שיש לו רק כוח הצמיחה, בעל החיים של כוח הצמיחה וגם כוח התנועה. בוא ניקח מבעל החיים את כוח התנועה, ניטול ממנו את הנשמה, מה שאין בצמח, הוא יחזור להיות צמח? הוא יחזור להיות בשר רכב יותר נמוך מדומם. אפר לא מצריח, אתה יכול להיות בחברתו, אבל בהמה שמתה אתה לא יכול להיות בחברתה. אי אפשר, זה מצריח, זה מצליע, זה נורא נורא. זאת אומרת, שלקחת ממנו את המעלה שלו, הוא לא ירד דרגה, התבטל ממעלתו לחלוטין. זה אומר שהוא מין בפני עצמו. אבל אם לדוגמה, תן דוגמה שהיא כן תתקבל על דעתנו, קח לך לדוגמה אופניים עם מנוע. אופניים עם מנוע עזר, האם הם נחשב למין אחר מאופניים? לא. תוריד לו את המנוע עזר, ונשארת עם אופניים. אבל לעומת זאת, כך מכונית לעומת מטוס. מטוס זה מכונית משודרגת, הוא גם נוסע וגם מסוגל לעוף. לא, זה מין בפני עצמו, איך אני יודע? תוריד לו את המעלה שלו, תוריד לו את הכנפיים. הוא גם רכב לא יכול להיות. גם מטור רכב הוא לא יצלח. זאת אומרת, נהיה לך סתם גרוטאה, גרוטאה גמלונית, שאין לך מה לעשות איתה, גם מטור רכב לנסיעה היא לא ראויה. זאת אומרת, אם אתה לוקח דבר מסוים, והוספת לו רק מעלה כלשהי, אז כשהורדת את המעלה הוא נשאר אותו דבר, זה משהו אותו מין, רק משודרג יותר. דגם משופר. אבל לעומת זאת, אם אתה רואה שאם הורדת לו את המעלה הוא התבטא לגמרי, הוא לא ראוי גם בתור מעלה תחתונה, הוא לא ראוי, הוא לא ראוי לכלום, זה סימן שהוא מין בפני עצמו. אז הוא אמר כך, אם ישראל זה גוי משודרג, אז הנה, כשיורדת לנו המעלה שלנו, אין לנו תורה, לא מקיימים מצוות, מה היינו צריכים להיות? כאחד הגויים, אחד הגויים, יש להם את הכל, כל מה שהם צריכים, כמו שזה כל בעל חיים, יש להם את מה שהם צריכים, מבלי דאגה, מבלי מחסור. אבל אם אני רואה שעם ישראל, מבלי תרי"ג מצוות, מה קורה להם? הם נהפכים להיות יותר גרועים מבהמה, והם צריכים ללקט שעורים בתוך גללים של בהמתם של ערביים. זאת אומרת, הם מגיעים לגיאותה הכי נמוכה שיכולה להיות. מה אתה משיג מזה? שישראל זה מין בפני עצמו. ישראל זה לא גוי עם עוד מצוות. זה לא דגם משופר של גוי. זה לא בכלל המדבר, אלא יש דומם, יש צומח, יש חי, יש מדבר, ויש מין חמישי שנקרא ישראל, כמו שאומר הכוזרי. זה מין מבני עצמו. הראיה, אם יורדת לו מעלתו, הוא לא חוזר להיות דרגה מתחתיו. אם יורדת לו מעלתו, הוא יותר נמוך מהדרגה התחתונה ביותר. זה מלמד אותנו שישראל זה מין בפני עצמו. זה מה שהוא אומר, מבחר המין האנושי הוא ישראל, זה נחשב כדבר בפני עצמו, כמין בפני עצמו. והם המעוטדים לדבקות בו יתברך. וצריך שתדע, שאף על פי שהטובה האמיתית נקנית מכל אחד ואחד בפני עצמו כפי מעשיו, אמנם אין כלל הבריאה משתלם עד שתסודר כלל האומה הנבחרת בסדר נכון. ותשתלם בכל איתוריה, ותדבק בו השכינה, ואחר כך יגיע העולם למצב השלם, ויזכו הפרטים כל אחד ואחד כפי מה שזכה במעשיו. הוא הסביר לנו בדרך השם, שחוץ ממה שיש עניין של השתלמות היחידים בעבודת השם, יש עניין של השתלמות הכלל בעבודת השם. ולכן הוא הסביר שההטבה שתהיה לדוגמה בגן עדן זה הטבה כיחידים, אבל הטבה ככלל עובדי השם זה יהיה רק אחרי תחיית המתים וביאת המשיח וכל מה שאמור להיות בעתיד, ואז בעצם כל הכלל כולם יהיו יראי אלוקים, כל הכלל כולו יהיו עובדי השם. וזה מה שהוא אומר, אף על פי שהטובה האמיתית תקנית מכל אחד ואחד בפני עצמו כפי מעשיו, כל אחד בפני עצמו כפי מעשיו יקבל שפע רוחני עליון, והוא לא תלוי במישהו אחר, גם אם כל אלה מסביבו יהיו רשעים, הוא את השכר הנצחי שלו יקבל כמגיע לו. אבל הוא אומר, תדע לך, התיקון השלם זה לא בפרט היחידי, אלא בכלל. אמנם אין כלל הבריאה משתלם, עד שתסודר כלל האומה הנבחרת בסדר נכון. והסברנו את זה בעבר, כי הרי כל אחד ואחד מאיתנו הוא בחינה של
אבן פאזל מתוך הנשמה הגדולה שהיא נשמת אדם הראשון. והסברנו שאין בן דוד בא עד שתכלנה נשמות שבגוף. פירוש הדבר אם כן, שכדי להגיע לתיקון השלם, אי אפשר להיות יחידי, חייבים את התיקון של הכלל, כי הרי נשמת אדם הראשון צריכה להיות מתוקנת, וכל החלקים שיורדים הם בעצם ניסוצות מאותה נשמה, שזה אומר 60 ריבו, זה חלקי הנשמה, ואותם 60 ריבו נשמות מתחלקים לניסוצות רבים, וכל אחד צריך לתקן את החלק שלו. הוא אומר, אין כלל הבריאה משתלם עד שסודר כלל האומה הנבחרת בסדר נכון. צריך שכולם יגיעו אל התיקון השלם, ותשתלם בכל איתוריה ותדבק בה השכינה כאומה שלמה. ואחר כך יגיע העולם למצב השלם, ויזכו הפרטים כל אחד ואחד כפי מה שזכה במעשיו. זאת אומרת, אל תתבלבל ותאמר, זאת אומרת שצריך שיגיע למצב השלם שהכלל בעצם יושלמו. אז אם כן, אחרי שנגיע לזה, אז ממילא השכר הוא גלובלי לכולם אותו דבר. אומר, לא, לא, לא. עדיין החשבון הפרטי יישאר. וכל אחד, כמה החלק שלו היה בתוך הכלל הזה, יקבל כפי זה את שכרו. וככל שהחלק שלו היה גדול יותר, והמאמצים שהוא עשה היו גדולים יותר וקשים יותר, כך גם כן השכר הפרטי שלו וההשתלמות האישית שלו תהיה גדולה יותר. ואולם, דבר זה עדיין לא נשלם מתחילת הבריאה ועד הנה. כי מיד שנברא האדם חטא, ואחר כך שהתחילו האבות ונמשכו הבנים אחריהן להיות לעם סגולה, עם כל זה מעולם לא נשלם הדבר כראוי מפני כמה חטאים שנזורו במחור מהתיקון השלם. הוא אומר, דע לך, מעולם לא הגענו לשלב הזה. ומדוע? כי היה לנו כמה וכמה צ'אנסים וכמה וכמה תחנות יציאה שלא זכינו לנצל את המומנטום, ולא זכינו באותו זמן להתקרב אל השם בדרגה כזאת שנגיע לתיקון. מתי זה היה? קודם כל אצל אדם הראשון. אדם הראשון הוא היה ממתין עד הערב, מקדש על היין, מתקן עולם במלכות שדי. אבל לא נשלם הדבר כראוי, מכיוון כי מיד שנברא אדם חטא. מיד שנברא נוצר חיסרון. ברגע שנוצר חיסרון היה קלקול, לא היה מצב שיכלנו להגיע אל מצב של הקדושה והשלמות, שנהיה ראויים ששכינתו יתברך תשרה עלינו בשלמות, ככלל. אחרי זה שהתחילו האבות ונמשכו הבנים אחריהם להיות לעם סגולה, הוא מדבר כבר על מצב שבו היו כבר 12 שבטיה, במצב שבו כבר הגיעו ל-60 ריבו, מצב שבו אפילו כבר קיבלו תורה. עם כל זה מעולם לא נשלם הדבר כראוי בפני כמה חטאים שנזורו במחור מהתיקון השלם. זאת אומרת, כבר הגענו אל התיקון השלם. מתי זה היה? מעמד הר סיני. אבל נזורו במחור, כוונה נסוגו אחורה. אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם, זה היה במעמד הר סיני, דרגה של מלאכים, בטלה מהם מיטה. אבל לכן כאדם תמותו, אחד השרים טיפולו, זה כבר נאמר אחרי חטא העגל, כי אדם תמותון, כמו אדם שקלקל, כך גם אתם קלקלתם, ואז התיקון השלם, יש לו עוד תהליך שלם עד שיגיע. ונמצא שעל כל פנים צריך שנגיע לזה, שתהיה האומה בשלמותה בכל התנאים הצריכים לזה, ותקבל הבריאה כולה שלמותה. ואז כשהאומה תהיה שלמה, ועל ידי זה כל הבריאה תושלם, יוקבר העולם במצב המתוקן, שבו יוקבעו הצדיקים להנאה הנצחית, ותהיה הנעתם בה כל אחד לפי מעשיהם. זה הבחינה של העולם הבא, שאז נגיע להנאה השלמה והנצחית, נהיה דבוקים בו יתברך. והוא מפרט יותר, והנה שיטה אלפי הגבילה החוכמה העליונה לעבודת בני האדם והשתדלותם על השלמות. זאת אומרת, יכול האדם להגיע למצב של ייאוש. הוא יגיד, אם הגענו למצב של כל כך קרובים לתיקון ונזורו אחור, ואם בזמן אדם הראשון לא תקנו, והאבות הקדושים לא ישלימו את התיקון, ולאחר מכם במעבד הר סיני ובחטא העגל עוד פעם נזורו אחור, ובתקופת הנביאים לא הגיעו, אז מה הסיכויים שלנו להגיע לשלמות? הוא אומר לך, אין לך מה לדאוג, יש דדליין, ועד הדדליין הזה הכל חייב להיות מושלם. ומהו הדדליין הזה? זה שיטה אלפי. שיטה אלפי הגבילה החוכמה העליונה לעבודת בני האדם והשתדלותם על השלמות. כמה זמן עוד נשאר לנו? כמה אנחנו? תו שין עין א' 229. שום דבר הרב עשה חשבון בקלטת שיש עוד צ'אנס של 70 שנה לפני. זאת אומרת, אז יש כמה חשבונות שזה חייב להיות פחות מ-230, כי הרי
צריך, כל מה שמדובר על ה-6,000 שנה, זה דבר שבתוך ה-6,000 שנה כבר תהיה הגאולה, תוך ה-6,000 שנה זה יהיה הזמן של ביאת המשיח, וגם כתוב כי אם יצאתם מארץ ישראל מראינו נפלאות, ויבוא המלך המשיח וילחם את מלחמות השם, וכל זה צריך להיבנה בית המקדש, כל זה צריך להיות בתוך ה-6,000 שנה, זה עוד לפני העולם הבא. זה לא בתוך ה-6,000 שנה. שואלים, באמת שואלים, איך ייתכן כי אימץ יתך מארץ ישראל מראינו נפלאות, וכתוב שהקדוש ברוך הוא, כתוב שהקדוש ברוך הוא ייתן לעם ישראל שכר כימים שהם הצטערו בהם. איך לשון הכתוב? אשר עיניתיך, נו. אני זוכר, יש פסוק שאומר כאשר עיניתיך, כך גם כן, כמו אותו זמן, כך גם תהיה הגאולה ויהיה. אז אומרים שזה, שהקדוש ברוך הוא יאריך את הימים ההם. זאת אומרת, הימים ההם המעוטדים לטובה לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא יאריך אותם, שהם יהיו טובה כמו מה שהתייסרנו. כמו מה שהצטערנו, כך כן, הקדוש ברוך הוא יעשה לנו לטובה. אז הוא אומר, שיטה אלפי שנה הגבילה החוכמה העליונה לעבודה בני האדם והשתדלותם על השלמות. ואחר כך התחדש העולם בצורה אחרת, ראויה למה שיעשה בו אחריכן. דהיינו, שנת האלף השביעי, זה כבר חידוש העולם. דהיינו, הענה הנצחית לזוכים בה. וטרם יכלו 6,000 אלה, הנה צריך שתעמוד האומה הנבחרת במצבה השלם. צריך להגיע לשלמות, כי יש רק 6,000 שנה, אין יותר מזה. שיוכלו להעתק הדברים אחר כך אל הנצחיות, רק אם יגיעו לשלמות בסוף השש, אז לאחר מכן, שנת האלף השביעי, הם יזכו אל השלמות, אל הנצחיות. וזה מה שהובטחנו עליו שיהיה על כל פנים. והאמצעי לזה, מה תהיה הדרך שנגיע אל השלמות הזאת? יהיה אחד מזרע דוד שיבחרו האדון ברוך הוא לזה ויעזרו שיצליח בו, הוא מלך המשיח. מי יוביל את הבריאה לשלמות שלה? משיח בן דוד. ולמה זה נקרא בן דוד? מכיוון שהמשיח הרי הוא לא דוד עצמו, כיוון שדוד עצמו כתוב שהוא חטא ואלמלא היה חוטא הזוכה שהגאולה הייתה מגיעה על ידו, וכיוון שכן יהיה רק משיח מזרעו, משיח בן דוד ולא דוד המלך, לא דוד המלך בעצמו. הפסוק ושמחנו כי ימות אין איתנו שנות ראינו רעה, הכוונה כי ימות אין איתנו, כך יהיה הזמן שבו הקדוש ברוך הוא ישמח אותנו. מה שכתוב שכל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, אתה יכול לשמוע את זה בקלטת שם, שאנחנו מדברים על החטא של דוד, שם בדיסק אנחנו מפרטים את זה. אני אגיד בקצרה, כל האומר דוד חטא באשת איש וברצח אינו אלא טועה. אבל לא יעלה על הדעת לומר שדוד לא חטא כלל, כי אם דוד לא חטא, למה הנביא בא ומוכיח אותו? אם דוד לא חטא, למה הוא מקבל על זה עונש? אם אין ייסורים בלא חטא ואין מיטה בלא עוון, בלי כל ספק דוד חטא. והיה כאן תוכחה. רק כל האומר דוד חטא בכך שהוא הרג את אוריה והיה פה רצח, זה טעות, אוריה היה חייב מיטה על פי דין. כל האומר דוד חטא והוא נכשל ולקח כאן אשת איש, זה טעות, היא לא הייתה אשת איש, היא הייתה מותרת לדוד, והראיה גם שלאחר מכן הוא השאיר אותה גם אחרי שהנביא הוכיח אותו, וממנה הוליד לאחר מכן את שלמה, והקדוש ברוך הוא אהבו. זאת אומרת שלא היה כאן לא אשת איש ולא רצח, אבל ודאי פגם וחיסרון, בלי כל ספק שהיה, זה ודאי חזל לא העלו על הדעת לומר שלא. יש תוכחה, תוכחה של הנביא עליו. והנה בזמנו ועל ידו יתוקנו ישראל תיקון גדול, וכל הבריאה אחריהם, שירבה הטוב בכל הצדדים, כוונה בכל האופנים ובכל המצבים, ויסור הרע לגמרי, בין במה שנוגע לנפש, ובין במה שנוגע לגוף. יסור הרע לגמרי, גם הרע הרוחני, גם הרע הגשמי. והוא מסביר, דהיינו, לב האבן יעשה בשר, והוא שתגבר בבני האדם הנטייה לטובות, ובאופן שלא יימשכו אחרי החומר כלל, אלא ינטו תמיד לעבודה ולתורה ויתגברו בה, וכנגד זה תרבה השלווה והרווחה, ולא יימצאו נזקים ולא הפסדים כלל. לב האבן יעשה בשר, הכוונה היא היום המציאות של האדם שליבו נמשך לרע יותר מאשר לטוב, ולא רק נמשך, אלא אם תשאיר את הבן אדם באופן הטבעי שלו, עיר פרא אדם יוולד, לא תמצא אותו בעוד 20 שנה פתאום גדול הדור או צדיק. צריך הרבה הרבה מאמץ והרבה השקעה והרבה חינוך, כולי היי ואולי. באופן טבעי למה הבן אדם נוטה? הנאות, תאוות, רע, תשאיר אותו, עיר פרא אדם יוולד.
זה היום, יש לב בשר, אבל הוא אומר לעתיד, סליחה, לב אבן, אבל לעתיד השם יעשה לנו לב בשר, שתגבר בבני האדם הנטייה לטובות, באופן שלא יימשכו אחרי החומר כלל, אלא ינטו תמיד לעבודה ולתורה והתגברו בה, וכנגד זה תרווה השלווה והרווחה, ולא יימצאו נזקים ולא יפסדים כלל. זה התליה בה, כי למה יש נזק? אין מיטה ולא עבון, ואין ייסורים ולא חטא. והרמב״ם כבר כותב שכל מה שיש לאדם כאן נזקים בעולם הזה, אומר זה ממש הדברים שאדם גורם לעצמו. ובעצם אילולי שהיה רשע וחטא בעולם, אז תראו את אדם הראשון לפני החטא, מלאכי השרת צולין לו בשר ומסננין לו יין, והיה זורע והיו זורעים, כתוב אחת ל-70 שנה, והיה צומח להם, ולא היו צריכים לנקש את האדמה, ולא אידיליה. זאת אומרת, איך נהיה מצב כזה של קצו פניו חרולים וכולו עלה כמשונים ובזעת הפך תאכל לחם? כל זה מה? כל זה כללה. אבל ברגע שתסור הכללה, אז אם אלא יחזור המצב הקדום, שכל הבריאה מתוקנת, גם הבחינה הגשמית שלה, גם הבחינה הרוחנית שלה. והוא מה שהבטיחו הנביאים, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, שזה אומר, גר זאב עם כבש, נמר עם גדי ירבט, לא יהיה מצב של השחתה, של מוות, של נזק, של מיטה, ושאישה, נו מה המשך? ושאישה יונק על חור פתן, הכוונה יונק, ישחק במאורה של הנחש, ישחק איתו. אבא, אין לי מה לשחק. יגיד לו, הנה שם קוברה, שחק איתו קצת עד שיחזור מהעבודה. ישחק איתו. ושאישה יונק על חור פתן, צעצוע יהיה לו. זאת אומרת, יהיה מצב שלא יהיה רע בעולם, ולא יהיה סיכלות בעולם. זה הבטחה הנפלאה ביותר. לא יהיה מצב של סיכלות בעולם, אלא כל הלבבות יהיו מלאי חוכמה. סיכלות, לא להבין לא נכון, דיברנו על זה כמה פעמים, שכששלמה המלך מדבר על השחל, הוא לא מתכוון על האדם שרמת ה-IQ שלו נמוכה. זה לא נקרא שחל. שחל יכול להיות בן אדם רמת IQ גבוהה מאוד, רק מה הוא עושה איתה? מה הוא עושה איתה? יכול להיות פרופסור באוניברסיטה, אבל הוא שחל גמור אם הוא לא מקיים מצוות השם. כי מה עשית עם כל החוכמה שלך? מה עשית? פיתחת, נהיית מדען גרעין, מה עשית עם זה? מה לך, במה שיפרת את העני שלך? במה תיקנת את עצמך? 70 שנה, 100 שנה תקבל פה כבוד, קריירה, כסף. מה זה לעומת נצח נצחים? אז הלכת והקרבת את כל הנצח, בשביל מה? בשביל 70 שנה של קריירה. אין לך שחל גדול בעולם מזה? אין לך שחל גדול בעולם מזה? יש לך נצח נצחים, ולעומת זאת יש לך הנאה של תקופה קצרה של 70 שנה, והלכת בשביל ההנאה הזמנית, הרגעית, הלכת להשקיע נצח נצחים. זה שחל גמור שאין כדוגמתו. למשל, למה הדבר דומה? לבן אדם שהוא, נגיד, חולה סוכר, והוא יודע שאם הוא אוכל דבר מה, הוא, תוך 5 דקות יש פה סירנות של אמבולנסים, והוא אף על פי כן אוכל את זה. מתוך ידיעה ברורה שעוד שעתיים הוא מתעורר בבית חולים. האדם הזה שוטה, שחל, מה שתגיד עליו יהיה נכון. אין טיפש כמו בעולם. אבל שמה, זה היה עוגה מיוחדת מאוד, מאוד בא לי. מה זה מאוד בא לי? אבל תבין מה עשית לעצמך. אז זה, ומה? בבן אדם שהגיע לבית חולים, ושחררו אותו אחרי זה. אבל לעומת זאת, מי שפה מעביר 70 שנה בהבל, נצח נצחים, הוא מפסיד. זאת אומרת, הוא מפסיד לנצח. אז אין לך שחל גדול מזה. הוא אומר, לא יהיה סיכלות בעולם, אלא כל האנשים יבחרו בטוב. כל הלבבות יהיו מלאי חוכמה, ורוח הקודש יהיה שפוך על כל בשר, באופן שיזכו לו הכל. אז ממילא יזכו הכל לרוח הקודש, מכיוון שכולם יהיו חכמים ובוחרים בטוב, בלי קושי כלל. והוא מה שאמר הנביא, אשפוך את רוחי על כל בשר. מה זה אשפוך את רוחי? הכוונה היא בדרך של שפיכה. שפיכה זה אומר בכמות גדולה, בשפע הגדול, אשפוך את רוחי על כל בשר. והנה ישמחו ויעלצו ברוב הטובה, והם מתדבקים בבורא יתברך ועובדים לפניו עבודה שלמה, ועל ידי זה יהיו מתעלים והולכים עילוי על עילוי, עד שיגיעו למה שצריך שיגיעו לו, לעבור ממנו אל מצב הנצחיות וחידוש העולם. על ידי זה הם יהיו מתעלים והולכים עילוי על עילוי, הכוונה היא תעלה מעלתם ותגדל עוד ועוד לעומת המצב שלהם בתחילת ביאת המשיח,
עד שיגיעו למה שצריך שיגיעו לו, לעבור ממנו אל מצב הנצחיות מחידוש העולם. שימו לב, לפי מה שאומר כאן הרמח"ל, בעצם התקופה של ביאת המשיח זה תקופה שבאה להשלים עוד שלב לקראת חידוש העולם. כי בעצם אנחנו יכולים להגיע עד דרגה מסוימת ולעבור את הדרגה הזאת, לעבור שלב, כדי שנאחר מכן נזכה להגיע אל הנצחיות, שזה העולם הבא, חייבים לעבור את התקופה של ביאת המשיח, שהיא התקופה שבה אנחנו משיגים שלמות שלא יכלנו להשיג אותה במצב הרגיל שלנו היום. וזה מה שהוא מסביר. והנה ישמחו ויעלצו ברוב הטובה, והם מדבקים בבורא יתברך ועומדים לפני עבודה שלמה, ועל ידי זה יהיו מתעלים והולכים עילוי אחר על עילוי. אל תחשוב שבתקופת ביאת המשיח גמרנו, אין יותר עבודה. אומר לא, ביאת המשיח היא כדי להשלים שלב בעבודה שאתה לא יכול להשלים אותו כיום. ועל ידי זה הוא אומר, עד שיגיעו למה שצריך שיגיעו לו, לעבור ממנו אל מצב הנצחיות וחידוש העולם. רק אחרי תקופת ביאת המשיח שנשלים שלב שאנחנו לא יכולים להשלים אותו היום, אז אנחנו נוכל להגיע אל מצב הנצחיות וחידוש העולם, שעוד מעט הוא יסביר לנו מה יהיה המצב הזה, מה אמור לקרות אז. ואומנם, החיים כולם צריך שימותו ויחזרו לאפר לפחות שעה אחת קודם תחיית המתים, ואחר מכן ואחר כן ישובו ויחיו אותם הראויים לקום בתחייה. יש שלב נוסף של זיכוך. זה עוד שלב בזיכוך של תחיית המתים. אנחנו היום עם גוף גשמי חומרי, גוף שבעצם נתקלקל בחטא של אדם הראשון. כדי להגיע אל המצב של השלמות, צריך להחליף אותו בגוף רוחני, כי הרי גופו של אדם הראשון לפני החטא היה הרבה יותר מזוכח. כתוב היה מבהיק כציפורן, גוף מזוכח היה לו, לא רק מבחינה רוחנית היה מזוכח, גם גוף, זאת אומרת היה לו גוף שיכל להחזיק מעמד ולחיות לנצח. הוא לא היה ציפורן. הוא לא היה ציפורן, אלא כתוב מבהיק כציפורן. עכשיו, למעשה, צריך לדעת שבאופן עקרוני בן אדם יכל לחיות לנצח. היום המדענים גילו שיש גן שהוא גורם לזקנה, והם חושבים שהם יצליחו לבודד אותו, אז אנשים לא יזקינו. תצליח לבודד את הגן הגורם לשומן קודם, אחרי זה נדבר על זקנה. אפילו דבר כזה לא הצליחו, אנשים לא זקוקים לדיאטות עדיין, אז כל שכן גן שגורם לזקנה יש להם עוד הרבה עבודה. הקדוש ברוך הוא יעשה תחיית המתים עוד הרבה לפני. מה זה אומר? זה אומר שבאופן טבעי הרי האדם כולו מתחדש. באופן תיאורטי אחרי 10 שנים בן אדם צריך לקדש את אשתו מחדש. הוא לא אותו אחד, אשתו לא אותה אחת, הכל כבר התחלף, הכל חדש. מה לא התחלף? העיניים והמוח. העיניים והמוח נשארו אותו דבר, אבל בעצם כל הגוף כבר החליף תאים, הכל זה כבר תאים חדשים. אז יוצא אם כן שבאופן תיאורטי בן אדם כל הזמן יכל להתחדש, יכל לחיות לנצח. רק מה? כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא נטע בו גן מסוים, והגן הזה גורם לכך שתהיה בלוט, שיהיה מצב של זקנה. אז הוא אומר, החיים כולם צריך שימותו ויחזרו לאפר לפחות שעה אחת קודם תחיית המתים. זאת אומרת, אין מצב שהאדם יגיד, אני אהיה בביאת המשיח ואני אהיה בתחיית המתים, ואז הרי יהיה פה אנשים חיים, אז אני לא אזדקק לעבור את המיטה. הוא אומר, אין דבר כזה. מי שמת ודאי עבר את המיטה, ומי שלא מת ימות למשך שעה אחת, ולאחר מכן יחזור לחיים. והנה בתחייה יקומו צדיקים ורשעים, והרשעים שחטאו ולא נשלם בהם העונש הראוי, יענשו אז כראוי להם. הוא אומר לנו דבר חשוב, בתחייה יקומו צדיקים ורשעים, ויהיה מצב של עונש אחר תחיית המתים. אלה שלא נשלם בהם העונש כראוי, יענשו אז כראוי להם. ובעצם זה פסוק מפורש. נו, מה כתוב בפסוק? כתוב על תחיית המתים, וראיתם בפגרי האנשים הפושעים בי, ושם נאמר שאלה יקומו, אלה יקומו לחיי עולם ואלה לחרפות ולדיראון עולם. זאת אומרת יהיה מצב שיקומו לחרפות ולדיראון עולם. זאת אומרת העונש הכי טוב להיטלר זה שהוא יקום בתחיית המתים ויראה את מצבם של עם ישראל, אלה שהוא רצה להשמיד אותם, יראה בכבודם, יראה במעלתם, וכל חייו יהיה בייסורים ובסבל מתוך זה שהוא רואה את מעלתם של ישראל. כשבן אדם עשה לנו רע ומת, אז זה לא סיפוק גדול
כמו בן אדם שעשה לנו רע ולאחר מכן מתייסר ורואה במעלתנו. אלה שרצית להזיק להם, אתה עכשיו תראה במעלתם. זה מה שהוא אומר, אלה שלא נשלם בהם העונש כראוי, יענשו אז כראוי להם. ואומנם אחרי התחייה יהיה יום הדין הגדול, שידין הבורא יתברך את כולם וישפוט הראויים להישאר לנצחיות והראויים לאבד. לאחר מכן יהיה יום הדין הגדול, שבו הקדוש ברוך הוא ישפוט את כל בשר, ואז הוא ידון מי ראוי להישאר לחיי העולם הבא, ואלה שלעומתם ראויים לאבד. הראויים לאבד יענשו לפי מה שראוי להם, ולבסוף יובדו לגמרי. והראויים להישאר, יישארו במדרגה שתגיע להם, כפי המשפט בעולם שיחודש. אלה שראויים לאבד, יעבדו לגמרי. למעשה, הרי הקדוש אומר, לבלתי ידח ממנו נידח. חשב מחשבות, לבלתי ידח ממנו נידח, אומר שעתידים כל נשמות ישראליות מתוקנות. רק השאלה כמה, איזה זיכוך הם יעברו. שאלה איזה זיכוך הם יעברו, אבל כולם בסופו של דבר עתידים להיות מתוקנים. אז הוא אומר, יהיה ברור שבאופן עקרוני יכול להיות שיעבדו. מה שמתכוון יעבדו לגמרי, כנראה הוא מתכוון לומר על הגופות. כי הרי כשבן אדם הגיע לפה, הוא לוקח איתו ניצוץ נשמה. אם הוא תיקן אותו, מצוין, הוא יקום עם אותו ניצוץ. אם הוא לא תיקן אותו, אז האדם הזה ימות והגוף הזה יעבד לעולם, אבל הניצוץ הזה יקום באדם האחר שתיקן אותו. אז יש מצב שיש אדם שלא הכל לתחיית המתים כלל. זאת אומרת, הוא לא תיקן מאומה. זה נדיר, אבל יכול להיות באופן תיאורטי מצב כזה. והנה באומות העולם יעשה ברור גדול באותם שימצאו באותו הזמן. אותם שכפי המשפט העליון הוא ראויים לכליה, ישמדו בחרב ובדבר ובכל מיני עונשים. ואותם שיהיו ראויים להינצל, ינצלו וישארו ויקירו באמת, ויעזבו אליליהם וישתעבדו לישראל, ויהיה להם לתפארת עבוד את ישראל ושרת אותם, באשר יכירו וידעו שהנה על ידי זה יגיעו להם מה שאפשר שיקבלו מן הקדושה באור השם. באומות העולם שם יעשה ברור גדול. אלה שיהיו באותו זמן ראויים לכליה, הם יובדו. כל אלה שהציקו לעם ישראל, חיפשו רעתם, הצרו לנו, כל החיזבאללה למיניהם, כל עמי אירופה שכל הזמן איזה, אובמה וחבר מרעב, כל אלה שכל הזמן זלזלו בעם ישראל, עשו לנו רק רע, הם יסבלו, הם יהיו רואים לכליה, ישמדו בחרב ובדבר ובכל מיני עונשים, במהרה בימינו אמן. ואותם שיהיו רואים להינצל, דהיינו כאלה, היום יש כאלה גויים שהם לא יצרו לעם ישראל, אלא אולי אפילו עזרו לעם ישראל. יש נוצרים או סתם גויים שהם ידידי ישראל בעולם. הם ינצלו וישארו ויכירו באמת, ויעזבו אליליהם וישתעבדו לישראל, ויהיה להם לתפארת עבוד את ישראל ושרת אותם. זה שהוא יהיה עובד בביתו של הישראל, זה יהיה בשבילו כבוד הכי גדול, שהוא זכה לזה. באשר יכירו וידעו שהנה על ידי זה יגיע להם מה שאפשר שיקבלו מן הקדושה באור השם. כמו אם נרצה לתת דוגמה, אם עכשיו אני אומר לך שאם אתה עובד בבית של עשיר, אז נדבקים אליך דולרים. אז כל בן אדם היה מחפש איזה עשיר לעבוד אצלו, נכון? איך תדע, בסוף החודש יוצא עם איזה 200 אלף דולר, לא תדע כמה ידבק לו. יש כאלה עובדים שנדבק אליהם דולרים, רק אחרי זה הם מסיימים את תחנת המשטרה. כן, בעל הבית אחרי זה מחפש כל מיני דברים שנדבקו לעובד. אבל על כל פנים, באופן רגיל הוא אומר לך, יהיה להם מצב שהם יעבדו אצלנו, והם יקבלו קדושה מאיתנו, יספגו מאיתנו קדושה, אז הוא יחפש, לא יהיה מצב כמו היום, שאישה מנסה, עוזרת בית הזאת, לא היא תפוסה, לפני פסח לא יכולה למצוא אף אחד, היא דורשת כזה סכום, יתדבקו אצלה בדלת, יגידו לה, אולי צריכה עוזרת בית, לא, יש לי 8 כבר, לא, בכל אופן אני בת, אני מביאה כלים מהבית, הכל עליי, לא, אני כבר לא צריכה, אין לי מקום שיסתובבו בבית, כבר הקירות, כבר הורידו את הטבע מרוב שניקו אותם. לא, בכל אופן, אולי צריכה שאני אעבוד אצלך. יבואו אלינו, יתחננו אלינו. והיו מלאכים אומנייך ושרים מניקותייך. אז הוא אומר, יגיע מצב כזה, שהם ידעו שעל ידי זה יגיע להם מה שאפשר להם שיקבלו מן הקדושה באור השם. וזה פסוק מפורש בנביא, שיבואו עתידים לבוא הגויים ולאחוז בכנפות בגדיהם של יהודי, ויגידו לו, בואו ונעלה אל הר ציון, אל הר השם. וישמיענו מתורתו. זאת אומרת, יגיע מצב שהגוי יבין
מה הוא חסר, הוא יבין כמה הוא יכול להשלים על ידי זה שהוא יתקרב לעם ישראל. והנה, ימצא העולם כולו נמשך אחר עבודת הבורא יתברך, ולא תהיה עבודה זרה כלל בעולם. והוא מה שאמר הנביא, כי אז יהפוך אל עמים שפה ברורה. זאת אומרת, שים לב, התיקון לא יהיה רק לעם ישראל, התיקון בעצם יהיה גם לאומות בדרגה שלהם. וכתיב ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. מה זה אומר אחד ושמו אחד? זה אומר שהיום הגויים כל אחד קורא בשם אלוהיו, אבל ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. הכוונה היא כולם יכירו וידעו שיש רק את השם יתברך ואין עוד מלבדו. אחד ושמו אחד, ביתר עומק, היום השם אחד ואין שמו אחד. למה? כי אנחנו קוראים את שם השם, שם הוויה, אנחנו קוראים אותו באדנות. אבל ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, את שם הוויה אנחנו נקרא בשם הוויה. נקרא אותו בשם הוויה, מה שהיום אסור לנו לקרוא אותו בשם הוויה. אבל אז עתיד להיות השם אחד, וגם יהיה מצב שיהיה שמו אחד. והנה אחר שהוכנו הראויים להישאר בנצחיות, כל אחד במדרגתו, הנה העולם הזה יחזור לתוהו ובוהו, דהיינו שתיפסה צורתו, וישוב מים במים כמו בתחילת הבריאה. ובין כך ובין כך הצדיקים שזומנו לנצחיות, הקדוש ברוך הוא יעמידם במאמרו כמלאכי השרת, בלי שיצטרכו לעולם הזה. ואומנם לא ישיגו עדיין הטובה האמיתית כראוי להם, אלא אחר שעמד העולם תוהו, הזמן שגזרה החוכמה העליונה, ישוב ויחודש בצורה אחרת, נאותה למה שראוי שיהיה לנצחיות. וישובו הצדיקים וישבו והתקיימו בו לנצח, נהנים בטובה האמיתית, כל אחד כפי מדרגתו. הוא אומר, דע לך שאחרי שהוכנו הראויים להישאר בנצחיות, מתי? זה מה שדיברנו, ההכנה תהיה בביאת המשיח. הנה העולם הזה יחזור לתוהו ובוהו, תיפסה צורתו וישוב מים במים כמו בתחילת הבריאה, שכל העולם היה כולו מים. ובין כך ובין כך, הצדיקים שזומנו לנצחיות, השם יעמיד אותם במאמרו כמלאכי השרת, בלי שיצטרכו לעולם הזה. הכוונה בשלב הזה שעולם יהפך למים, הצדיקים, מה יהיה איתם? הם יהיו מלאכים, כמלאכי השרת. זה גמרא מה שהוא מזכיר עכשיו. ואומנם לא ישיגו עדיין הטובה האמיתית כראוי להם, עדיין זה לא הסוף של הסיפור, אלא אחר שעמד העולם תוהו, הזמן שגזרה החוכמה העליונה, דהיינו, יהיה במצב הזה של מים, והצדיקים יהיו במצב של מלאכים, ישוב ויחודש בצורה אחרת. יחזור העולם עוד פעם, אבל פה בדרך חדשה, בצורה אחרת, נאותה למה שראוי שיהיה לנצחיות. איך יהיה? איננו יודעים. כי על זה נאמר שכל הנביאים כולנו להתנברו, אלא לימות המשיח. אבל לאחר מכן, עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה לו. לעולם הבא אין לנו בכלל השגה מה יהיה. זה אפילו הנביאים לא השיגו. אבל זה מה שהוא אומר, ישוב ויחודש בצורה אחרת, איננו יודעים איך, אבל תהיה נאותה למה שראוי שיהיה לנצחיות. הכוונה היא מה שיוכל להתקיים לנצח. וישובו הצדיקים, אלה שהם עכשיו הפכו להיות מלאכים, ישובו הצדיקים וישבו והתקיימו בו לנצח, נהנים בטובה האמיתית, כל אחד כפי מדרגתו, כמו שהסברנו קודם, שבעצם הטובה היא כל אחד כפי מדרגתו. אפילו שהכלל יתוקן, אבל כל אחד יקבל הנאה כפי מדרגתו. צריכים להדגיש ולומר שכל מה שהוא הסביר כאן בפרק הזה, זה קו אחד בהסבר של מה שעתיד להיות בביאת המשיח. יש כאן ספר שנקרא אחרית הימים, שני חלקים של הרב אוחיון. זה ספר שהוא מקיף מאוד כל מה שעתיד להיות באחרית הימים. בן אדם אחרי שילמד את הספר הזה יגיע למסקנה שדברי הרמב״ם אמיתים, נכונים ויציבים, ודברים אלו אין לנו יודעים איך יקרו וכיצד יקרו עד שיקרו. כך אומר הרמב״ם, הוא מביא לך על כל דבר שמונה אפשרויות. הוא פה עשה לנו תוכנית מסודרת, אבל זה לגמרי לא ברור שזה כך. מתי יהיה ביאת המשיח, מתי יהיה תחיית המתים, מתי יהיה עולם הבא, באיזה סדר הם בנויים, מה יהיה באלף השישי, מה באלף השביעי. כל זה יש על זה 7 או 10 דעות על כל דבר ודבר. מה יהיה בדיוק, איך יהיה, ולכן הדברים הללו אנחנו לא יכולים, אין לנו בהם דבר ברור, ולכן הרמב״ם אומר, אין בדברים האלה הוא חקירתם דבר המוביל ליראת שמיים או ללימוד תורה. במילים פשוטות, אל תתעמק. אל תתעמק בזה יותר מדי. הרי מה שעתיד להיות זה מה שיהיה, וברור שזה כל האלמנטים
הם יהיו, מה השאלה, מה הסדר שלהם, באיזה דרך, מה נפקא מינה, אם יהיה תחיית המתים ואחרי זה ביאת המשיח, או ביאת המשיח ואחרי זה תחיית המתים, עולם הבא ואחרי זה תחיית המתים, או תחיית המתים ואחרי זה עולם הבא, מה נפקא מינה. מה שאתה צריך להתאמץ זה להגיע לשם, לקו האחרון, זה מה שצריך להתאמץ, להיות מאלה שזוכים. אבל אם זה משנה לנו מה יהיה קודם, מה נפקא מינה, כמו שלא משנה לנו מי הוא המשיח ומה הכתובת שלו, והאם הוא גר בברוקלין או שהוא גר פה, זה ממש לא מעניין אותנו. עלינו מה שמעניין אותנו זה להאמין ולצפות לביאת המשיח. כך גם כן אין עניין לדעת איך יהיה ומה יהיה, צריכים לדעת שיש שכר נצחי יעשה למחכה לו, והקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר כל בריאה, ולהאמין בו ולהמתין לו ולצפות לו.